שלום לכם. הנושא שאני רוצה לגעת בו זה גבורה. גבורה זה נשמע כזה משהו ענק, גיבור. ואני רוצה לקחת את הגבורה למקום היותר יותר קטן שלו, אבל יותר גדול. אני אסביר מה זה אומר. כשמסתכלים על גיבור, אז אנחנו רואים, אם אני רוצה לחפש גיבור, אז רואי קליין הוא הגיבור, הגיבור. בן אדם שברגע אחד מחליט לקפוץ על רימון, אומרים שחלק מכירים וחלק לא, אבל הסיפור הוא שרואי נמצא בבינג'בל במהלך המלחמה, ואז זורקים רימון על הקבוצה שלו, על הפלוגה שלו, והוא בשבריר שנייה מחליט לקפוץ על הרימון, לחבק אותו, בשביל להציל את החבר שנמצאים מאחורה. והרימון מתפוצץ, והשלב הבא זה שהוא מעביר את המכשיר קשר לאחד הפיקודים שלו. עוד הוא מספיק להודיע שזהו, המפקד נפל. זה מה שהוא מודיע בקשר. ואז אתה אומר, וואלה, אבל זה רועי קליין. אבל אני חושב, וזה גם מתחבר לי מאוד לתקופה הזאת, תקופת ספירת העומר, שהיכולת הזאת של רועי קליין היא לא התחילה בקפיצה על הרימון. רועי קליין מתחיל את התהליך, את הגדולה הזאת של לקפוץ על רימון באיזשהו בנייה שבאה יום ועוד יום ועוד יום. אחד הדברים שיצא לי לשמוע על רועי זה כשפעם אחת הוא הגיע אחרי מערב ארוך והחיילים ככה הוא חוזר הביתה. אשתו אומרת לו, תשמע, הנה סוף סוף אתה יכול לישון לילה שלם בנחת. מה, תקשיב, זה, את לא מבינה. המשימה הלילה זה שעת תשני. כל לילה את קמה לתינוקות, הלילה אני קם. אומרת לו, אבל אתה לא ישנת כבר כמה לילות. אומר לו, נכון, אבל המשימה שלי עכשיו, כשהגעתי כאן הביתה, זה שעת תשני, לא שאני ישן. ובפעם אחרת מספר הרב קשתיאל, שהוא אחד מרבני אלי והיה החברות האישית של הרב, של רועי קליין, זה שפעם הבן אדם, כשהוא יצא לתקופת לימודים, הוא בוחר במקום רק ללמוד תואר, גם ללמוד בישיבה. ואז הוא קובע חברותה עם הרב קשתיאל. הרב קשתיאל אומר שבוקר בוקר, בנצח חמה, הבן אדם היה מחכה לו כבר. לא היה צריך אפילו ככה, לא יודע, להמתין שעד שהוא ירד מהבית. הוא כבר היה מחכה בחוץ, לפני הנץ, שהוא יתפוס אותו ויצאו ביחד, ורגע לא יפספסו מהלימוד. ואותו רועי קליין, זה האדם שהצליח להתגבר על השינה שלו, והצליח להתגבר, ואחרי שהוא חוזר ממערב לעזור בבית, והצליח להתגבר במקומות הקטנים והפשוטים האלה, האדם הזה בסוף הצליח גם לקפוץ על רימון. אבל הכל התחיל בבנייה קטנה של אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. ואולי זה מה שמסמל את ספירת העומר. ספירת העומר זה הבירור הזה. זה לקחת יום ועוד יום ועוד יום ולחבר אותך, א', שכל יום הוא יום, אחד. שתיים, כל יום שייך לסך הכולל. כי בשביל להגיע ל-50 יום האלה, לשבועות, אתה ספרת ימים, אבל אם פספסת יום אחד, הלכה לך הספירה. אתה כבר לא סופר, אתה מפסיק לספור. והנקודה הזאת היא מתחדדת מאוד בספירת העומר. ואני חושב שזה גם דרך קניין התורה. בשביל לקנות את תורה, ותורה היא לא רק הלימוד תורה. תורה זה תורתו של אדם, של כל אחד ואחד יש לו את התורה שהוא מביא לעולם. התורה הזאת היא העצומה, העוצמתית, היא לא נקנית בפתאום להיות הרב מרדכי אליהו, או פתאום להיות הרב עובדיה. היא נקנית בתהליך של יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, עד שבסוף אנחנו מגיעים לישורת האחרונה, למקום הזה החותם, שבו כבר הצלחת לעבור את התהליך הזה העצום עד זמן
קבלת תורה.